מצבו של יניב השתפר, ולכן הצוות הרפואי בטיפול נמרץ בלינסון החליט להזמין אותנו המשפחה כדי להצטרף ולספר לו על כל הטרגדיה שקרתה. בעזרת הצוות הרפואי סיפרנו ליניב על המצב של הודיה וגם על המצב של הילדים, על הטרגדיה שהם נפטרו. לא היה פשוט, בטוח שיש לנו דרך ארוכה. כולנו תקווה שהודיה ויניב ישתפרו מפה.